הזמנה בעולם החילוני היום. עד לפני 30 שנה גם החילונים, בשבח והודיה לשם יתברך, כולם היו כותבים, נעלה את ירושלים מראש שמחתנו, כולם, חילונים, דתיים, אני גדלתי שם. היום זה קרה ביום בהיר. עיניי נפגשו בעיניה. ואנחנו רוצים לשתף אתכם ברגעים הגדולים. חיבוקים ונשיקות בשעה 6. אוכל בשעה 7. חופה ב8. מכות בשעה 9. הלו! מה למדתם מהגויים? איזה הזמנה הזויה. איפה להזכיר את הבורא? איפה להזכיר משהו מהשורשים שלך? אתה מחכה את מי? אתה חקיין זול? אנשים הולכים חוקונים. אני הייתי פעם באוטו ציון, פה ביהוד. אתם מכירים את האוטו ציון, נכון? אני רואה אחד בא עם סוברו שנת 1900 ושכח אותי. אוטו עומד בחוץ, אתם יודעים איך הוא נראה? זה, אתה רואה אותו, אתה נזכר בבריאת העולם, שאתה מראה בתשובה. איך אתה רואה את האוטו, אתה מראה בתשובה. אתה נזכר עכשיו בבריאת העולם. אתה אומר, זה נסו עליו אבותינו. אני אומר, מעניין מה הוא רוצה לקנות לאוטו, כאילו זה מה צריך לקנות לאוטו הזה, זה צריך לקנות לו משהו, עיגול, שמישהו פשוט ירים אותו ויזרוק אותו, אז מה צריך לקנות? אז הוא אומר, תן לי בבקשה משאבת מים לסוברו. אומר לו, איזה, תחליפי או מקורי? רק מקורי. מסתכל, מקורי. יבש מקורנו. אתה רציני? הוא לא מוכן לשלם על אוניברסלי, בשום אופן, כי זה אוניברסלי. אני רוצה מקורי. למה? כי האוניברסלי הוא לא טוב. אז יכול להיות שחזיק שנה, שנה. אבל המקורי מסתם יחזיק איזה 5 שנים. האוטו הזה יחזיק 5 שנים. יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. השאלה אם אתה תחזיק 5 שנים. אבל תראו מה זה. אדם אוטומטית מקורי. תגיד לי, אני שואל אותך שאלה, איך על החיים שלך אתה לא הולך על המקורי? במקור, לאן אתה שייך? שאלת את עצמך פעם. לאן אני שייך במקור? בניי, בנותיי, אבא שלי, אמא שלי. סתכל אחורה. לאן?